מאז פרוץ המלחמה, המוני ישראלים גויסו למילואים, אחרים מצאו צו שמונה קצת אחר שקרא להם להתייצב בגזרה שונה, הגזרה החברתית. העורף הישראלי החל להתגייס כמו שרק הוא יודע, עם יוזמות אזרחיות וקבוצות תמיכה, בהן גם קבוצות תלמידים שהתגייסו לאסוף מוצרים לחיילים. אחת מהקבוצות היא שבט צופים בכפר סבא, ואנחנו מדברים הבוקר עם אופרי קטלן, תלמידת י"ב שארגנה גיוס מצרכים לחיילים. שלום אופרי. היי, בוקר טוב. בוקר טוב. ספרי לנו על היוזמה שלכם. בעיקרון, אני אפרי, אני משיבת רכס בכפר סבא, והרגענו בשבת נקודת איסוף של מוצרים לחיילים, ואנחנו עוזים ומיינים בשבת ושולחים על זה דרך העיר לאן שצריך, לכל מי שצריך. וכמה אנשים הצטרפו אלייך ליוזמה? בעיקרון בגלל משרד החינוך יש לנו הגבלה של אנשים שיכולים להרוס ולסדר. היום הולכים להיות 25 ואתמול היו 10, אבל כל הקהילה מתגייסת ותורמת מוצרים ומגיעה לעזור כמה שאפשר. כלומר, ההגבלה היא, אני מניח, בשל ענייני בטיחות, ביטחון. נכון, כן. בגלל הכמות שהממד יכול להכיל. כן. כאשר אנחנו מדברים, כמה, אני מניח שעבדתם אתמול מהבוקר עד הלילה על האיסוף. נכון, היינו שם אתמול בערך מ-11 בבוקר עד 11 בלילה, גם אנחנו מתכוונים להתחיל ב-9 גם עד הלילה. מאיפה הגיעו המצרכים? מהקהילה עצמה, ונתרמו כמויות עצומות. אנשים עשו הזמנות מהסופר בשווי אלפי שקלים, והגיעו אלינו עם סלים ועם ארגזים, אפילו של ציוד טקטי, זאת אומרת חולצות, קרביים, כפפות, עולרים, ובאמת הרזנו הכל. וספרי לנו, אופרי, אתם תלמידי י"ב, כמובן אין לימודים, לא אתמול, לא היום, בינתיים גם לא מחר, למיטב זיכרוני. ספרי לנו על התחושות אצלכם. נכון, באמת לימודים וגם כל העבודות, ההגשות הוקפאו. זה קצת, זה מבאס, זה מוציא מהשגרה, אבל זה נותן אופציה לעשות טוב במקום אחר. ובהקשר הזה באמת הרשתות החברתיות באות לאזרחים, כי באמת ככה אפשר להפיץ את הבשורה על מוקד התרומה. נכון, אנחנו משתמשים הרבה ברשתות החברתיות, גם באינסטגרם השבטי, ככה אנחנו מגיעים לקהילה בעיר שלנו, וגם בחשבונות פרטיים. מצאת את עצמך למשל עוזרת מסייעת נפשית אולי לחניכים שאת מכירה שהיו צריכים מילה טובה, עידוד, שיחה? בטח, בתור מרכזת, אני והצוות שלי יוצאנו הודעה והוראה לכל הרשגדים והמדריכים ש... צריך לעשות שיחות זום עם חניכים, לעבוד איתם אולי איזושהי שיחה כזו מעודדת ומשחקים ברשת, אז זה באמת קרה אתמול אחרי הצהריים וכל השבט שלנו עבר פעולות, וגם אנחנו הולכים לחזור כנראה לשגרה בזום בימי שלישי ושישי. בימי שלישי ושישי בעצם צופים בזום. נכון. ואת מרגישה גם שזה עוזר לאנשים ככה לדבר, אולי לצאת קצת מהדיווחים, מכל הדברים הקשים שניתחים עלינו מכל כיוון. כן, אני לגמרי בטוחה שזה עוזר, במיוחד כשהם ילדים, אז זה חשוב שיש משהו ששומע אותם. נכון. אופרי, את כתלמידת י"ב וחברייך כמובן, אני לא אומר את זה כביקורת, כן, אבל אתם הרי חיים ברשתות החברתיות, איך מצליחים או מנסים להימנע מהדברים הנוראים שמופצים שם, מהסרטונים של חמאס, את יודעת, מכל החגיגות על הדם שמהצד השני? אני באמת ניסיתי למצוא דרך להתחמק, היה לי מאוד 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 קשה לשבת בבית. אני חושבת שהדרך הכי טובה היא פשוט לצאת ולעזור. זאת אומרת, אתמול כשעשינו באמת את התרומות, אז לא נגעתי בטלפון שלי בכלל. זו באמת השיטה הכי טובה לדעתי, להתנתק וככה באמת לקחת חלק במצב בצורה שהיא פרקטית. אופרי קטלן, תלן המשרי לכל חברייך, תודה רבה על ההתארגנות. תלמידת י"ב, ארגנה גיוס מצרכים לחיילים. אם שומעים אותנו אנשים שרוצים לבוא לעזור לכם הבוקר מתשע, איפה אתם? אנחנו ממוקמים באחי 6 בכפר סבא, ואנחנו מקבלים תרומות של מזון ושל ציוד, כל מה שנראה לכם שיכול לעזור למשפחות או לחיילים. אפילו אם יש אנשים שיכולים לעזור בשינוע לבסיסים, או מעוניינים לעזור בכל מצב, אפשר לכתוב לנו דרך האינסטגרם. אופרי, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה לכם, ערב טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, זה בסדר.